אז השכבאים שלי, היום אני אראה לכם כמה הדבר הזה מאילת עדין. כאילו, אנחנו קנינו אותו, מישהו עשתה בשר של הרגשה, מתחרתה על זה, כאילו לאחותי. מה? וואו. הנה תראו, הדבר הזה מאוד דק. הנה תראו, הוא יכול לשטח שיער, בלי לשים אותו ככה על השיער, לשטח. עם אלה, נכון? עושים כאן. טוב, שיטחתי פה יותר להם, פה יותר להם. עכשיו גם נעשה בצד השני. טוב, תעברו לחלק 2.